מכשיר בימקס להסרת שיער. מכשיר מאוד מוצלח ולא כואב, ואת יודעת, בהוראות כתוב שצריך 10 טיפולים נניח, כן? 10 טיפולים, סליחה, ואני רואה תוצאות. יש לפעמים אחרי 4 טיפולים אין כבר שיערות בכלל, ויש אחרי 8, שזה ממש, זה לא כל החיים שאת צריכה לבוא ולעשות טיפולים. אני מאוד אוהבת את המכשיר. מכשיר מוצלח ועובד טוב.